שלום לכם, ברוכים הבאים לכנס בעלי דירות בקריית אליעזר. הפרויקט הגדול הזה, שכולם מדברים עליו כבר הרבה שנים, היום הולך לצאת לפועל. אנחנו מגיעים לכנס בעלי הדירות בשביל לראות מהו הפרויקט ומה חושבים תושבי קריית אליעזר על הפעילות המדהימה הזאת. Итак, дорогие друзья, мы сегодня находимся на съезде жильцов района Кирят-Элизер, где сегодня людям объяснят о проекте сноса этого района полностью. Мы будем спрашивать мнение жильцов. Пожалуйста, смотрите наше интервью. כן, תסריט אותנו שלא נותנים לנו להיכנס. הזמינו ואין להיכנס. מישהו רוצה להגיד לא, הוא לא נכנס. מישהו כן, הוא לא יוצא. לא, בשביל מה אנשים עזבו את העבודה והכל, כולם שיגיד עכשיו שלא. Я не знаю, что они предлагают вместо этого. Снимай людей. Они созвали народ, они больше не работают, пришли. Что это за фокусы? Туда же даже зайти нельзя. Очень много людей заинтересованы. Ну так вообще надо было разбить на время. Конечно, заинтересованы. Мы не увидели, не услышали. Черт знает, что такое. את מסכימה? כל הפרויקט הזה? ודאי, מבורך. כמו שאתם רואים, הלחץ אכן כאן גובר. אנחנו ננסה בכמה דקות הקרובות לברר מה בעיקר קורה פה ועל מה כל המהומה. סליחה אדוני, כמה מילים על מה אתה חושב על הפרויקט הזה? אחד, אני בעד. לא, מצלמים אותי גם? שניים, להערכתי, עד שהוא יהיה, יש לי 6 נכדים, אולי אחד מהם יזכה לו. כך. אני מכיר את מדינת ישראל, אני כבר ילד גדול במדינת ישראל. מה זה החולצות האלה? זה ייקח עוד 15 שנה. מה? הנוער הלאומי. זה ייקח עוד לדעתי 15 שנה. לדעתי זה יהיה, כי אין ברירה. כי זה בניינים שלפני 60 שנה צריך להרוס אותם ולעשות משהו זה, אבל זה עד שזה יזוז זה עוד 15 שנה מינימום, אולי יותר. אולי עוד 20 שנה, זה יהיה יום אחד. מה אתה חושב על הפרויקט הזה? Проект этот очень хороший и очень, как говорится, обеспеченный для жителей этого района. Эти 70 квадратов, это там вообще будет очень мизерно. А если у них 90 было, может быть, они не захотят? Нет, ну просто каждый будет получать по своей площади. Вы как думаете, нормальная идея? Надо все перестраивать. В картинке показано, что, какой район будет и какой он сейчас. Квартиры без лифтов. Ну хорошо, а где будут строить? Вот полностью весь район сносят. А куда нас делать? Вам дают время. Вот это сейчас все... Вот это сейчас будет, да, насколько мы знаем, тоже у нас информация. Скажите ваше мнение, вот мы просто снимаем передачу. Мы заинтересованы, если нас недалеко отселят и будет это все по-честному, то мы заинтересованы. Спасибо. Ваше мнение по этому поводу? Ну, надо думать. У нас такое плохое мнение, что еще... Надо думать. Мы же еще не слышали, не видели. Мы приехали из Украины, и мы привыкли, что нас всюду накалывают и обманывают. Причем масштабный... Надо думать, надо смотреть, какие условия, как это все. Я не представляю, как это технически выглядит, потому что платить деньги сейчас, или это бесплатно будут строить, а потом будет менять. Сейчас объяснят. Главное, чтобы они довели это до конца. Представляете, снесут все и оставят. העיינות, הצפי שלנו היה מקסימום ל-300. נכון לעכשיו יש פה 600 אנשים. המציאות כרגע היא שאין עוד מקום באולם. אנחנו מאוד מתנצלים. Можно ваше мнение по этому проекту? Нет. Кто пару слов скажет? הציפיות של הכנס הזה היה בסביבות של 300 איש, וככל הנראה הגיעו לכאן מעל ומעבר 600 איש הגיעו. יותר מ-600, אחת התושבות אומרת לנו כאן, בעלי הכנס בהחלט מקבלים הרבה ביקורת על כל ההתנהלות של הכנס הזה פה, וחלק מהתושבים הצטרכו, אחרי שוויתרו על יום העבודה שלהם, עצבניים ומאוד כועסים, לחזור הביתה בלי תשובות ובלי מידע על כל מה שהולך לקרות פה. זה בצדק. דבר כזה צריך לעשות באצטדיון ולא במקום כזה. באצטדיון זה דבר אחד, אבל מקודם, כאילו, רגישות שלך, כן או לא? הרגשה שלך, שנוגע לפרויקט. בהחלט שכן. הפרויקט הזה גרוע מאוד, ממש גרוע. תראה כמה אנשים, צפיפות, אין לשבת, אין את מי לדבר, אין עם מי לשאול, כלום. זהו. תודה רבה. דבר כזה לא עושים, לא עושים דבר כזה. בעד הפרויקט של לפתח? בעד, ברור שבעד, אבל לא בצורה הזאת שלא מבינים מה שהם, אני לא מבינה כלום. נשמח שזה יתקדם. תודה רבה לך.
אבל זה עניין של הרבה שנים. אין לנו זמן, אנחנו כבר זקנים. כן, בסדר, אתם יכולים עוד... אנחנו ראינו שאין מקום לשבת, זה דווקא. Я думаю, что судя по тому, что мы снимаем, люди большинство за. Хотя и переживают, что не успеют до конца этого проекта. ובכן, בסיומו של הכנס, עדיין הרבה סימני שאלה נמצאים באוויר. נמשיך לנסות ולעדכן אתכם, הצופים שלנו באתר האינטרנט, במה שקורה ומה שהולך לקרות כאן בקריית אליעזר. כאן יעקב ברקוביץ', אשכול פיס, רעות. וכמו שאמר ברק אובמה, yes, we can. בגדול, למי שמכיר, למי שלא מכיר, אני קצת ירד, זו התחנה המרכזית. זה האצטדיון, כולם רואים? מצוין. יש לנו רוטשילד, קריית אליהו, קריית אליעזר ובת גלים, מעבר לרכבת. בסך הכל, הקונספט, אוקיי? הקונספט, הרעיון של הפרויקט הזה, הוא לא לעבוד בניין, בניין, בניין. כל הפרויקט הזה, מי שכבר שמע על הדבר הזה, קוראים לו בינוי, בינוי. זה משהו, אני יכול להגיד לכם, הכי ייחודי ברמה שזה משוגע, איך זה הגיוני שזה יקרה. מצד שני, יש הרבה עיריות בקריות, שהראש עיר לוקח אחריות ברמה כזו או אחרת, עושה פינוי-בינוי, אבל הוא משלם שכר דירה לתושבים, הוא דואג להם ברמה מאלף ועד תף לתקופת הבנייה. מה האינטרס שלו? שכונה יותר יפה, יותר תושבים, יותר ארנונה, יותר תושבים, צמיחה של העיר. אז פה, כל הקונספט שלנו, אנחנו לא באים עכשיו בניין, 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 אנחנו ניכנס עכשיו לעולם שאני אקרא לו בשם המתחם. מה זה בעצם מתחם? מתחם זה גוש של בניינים שהם פוטנציאליים להתחיל. למה דווקא במתחם המסוים הזה פוטנציאלי להתחיל בו? כן, לא, שחור, לבן. יש את האצטדיון העירוני, כולם יודעים איפה זה בית ספר עירוני א'? כן. סבבה. אז יש מתחם מול המורי נהיגה, יש איזו חורשה של כמעט חצי דונם. אל תפסו אותי לגבי הגודל. חוף תל אביב. נכון, חוף תל אביב, בדיוק. יש שם שטח מאוד גדול, קוראים לו החורשה, לא יודע. בואו אני אגלה לכם, של מי השטח הזה? מישהו יודע? יודע? נו? אוקיי, אני אקצר את התהליכים. יש מתחם של בניינים, אני לא אראה את זה על המפה כי לא רואים, אבל זה רחוב תל אביב ויפו, שכל השטח שייך לכל הדיירים. מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שעיריית חיפה הסירה את האחריות ברמה של לטפח או לדאוג למקום, וזה בעצם שטח של כל הדיירים. למה אנחנו הסתכלנו על המתחם הזה כמתחם פוטנציאלי? מהסיבה שאם לדוגמה, וזה אגב המתחם פיילוט, המתחם הראשוני, היו לנו כמה כנסים שעבדנו על פיהם, זה היה המתחם הראשוני. למה בעצם עשינו את זה שמה? כי החורשה הזאתי זה אידיאלי בשבילנו. תח סוגריים, יש עוד הרבה מתחמים כאלה באזור שהם רלוונטיים. כל השכונות פה מלאים בקרקעות, בשטחים ענקיים. ואני לא מדבר על הטיילת היפה שם, אני מדבר על פשוט שטחים מתים. שלושת השכונות, בת גלים, קריית אליעזר וקריית אליהו, בשלושת השכונות האלה יש מתחמים שהם מתחמים שאפשר כבר ברמה העקרונית לעבוד איתם. מי שגר בבת גלים וגר על הטיילת, על מרגולין שם, בבית פרטי, כנראה שהכנס הזה לא בשבילו. אוקיי? אני מדבר על מי שגר בשיכונים של הרכבת, שצריך להתכופף שהוא עולה בחדר מדרגות, שהסדקים מפחידים אותו, שזה פשוט בעייתי לגור שם. על הבניינים האלה אני מדבר. אוקיי, אז פרויקט בינוי, כל הקונספט, מה? בגדול אנשים שאלו אותי, אני אענה כי עוד מישהו שאל אותי על האצטדיון. אצטדיון קריית אליעזר עובר למי שיודע, לא יודע, לכניסה הדרומית. בעוד שנתיים. הוא עובר לכניסה...